מדעי הפליגנטיקה. הולכים לבריכה. הולכים לטיול הרפת. ערב לך בחיוב ומבט, אני לבד וזה הגשם יורד והלב מודד כל החיים פחדתי ממים ולא הכנסתי את ירון לבריכה למרות שאמרו לי כל הזמן שצריך, והדבר הראשון שנעשה אחרי הקייטנה המדהימה הזו זה להתחיל בשיעורי שחייה ושיעורי עברית. היה כיף ואני מקווה לחזור לפה בשנה הבאה, ואני מקווה שאני אפגש גם בשנה הבאה. בקייטנת אילן, בקייטנת אילן, בקייטנת אילן, מרבים בשמחה.